פרשת השבוע, פרשת בשלח, כתוב שפרעה, ויהי בשלח פרעה את העם, נכון? ופרשת שבוע גם כן נוהגים לקרוא את שירת הים, וכתוב באז ישיר סוס ורוכבו רמה בים, וכתוב גם כן בסוף השירה וירא ישראל למצרים מת על שפת הים. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה ולא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. ועוד כתוב ולא נשאר בהם עד אחד. כלומר כל מצרים מתו ולא נשאר בהם אלא אדם אחד. ומי זה שנשאר מכולם? נשאר פרעה בלבד. כן? תארו לכם אדם כזה שהיה בממלכה כל כך גדולה, פרעה במצרים כל כך גדולה היה. כל המצוות. ואף על פי כן, כל כך נענש כזה עונש גדול, שכל הלוחמים שלו, כל הממלכה שלו, זה לא דבר פשוט. דיברנו על זה שיוסף, שהיה נסיך, ירד למצרים, נכון? אז להבדיל, פרעה גם כן היה מלך גדול, היה שולט על ממלכות, שולט על מצרים, שהייתה ממלכה הגדולה ביותר. איך קורה לאדם דבר כזה? ועוד, יש לשאול שאלה יותר גדולה. לכאורה, תארו לכם שאדם אומר לחבר שלו, תשמע, אדם אומר לעובד שלו, אומר לו, תשמע, אני רוצה שתבוא תעבוד אצלי. במה תעבוד אצלי? אני רוצה שתשגיח על הסוסים שלי או על האריות שלי, ואתה, מה שנקרא בסוסים, צריך לתת להם מה שנקרא לחנך אותם, לאלף אותם, והמאלף הזה משתמש בשוט, מרביץ להם, ואתה אחרי איזה חודש הוא מטפל לך בסוסים, אתה בא מעניש אותו. הוא אומר, תגיד לי, מה אתה מרביץ לסוסים שלי? מה זה מה אני מרביץ לסוסים שלך? אתה אמרת, שמת אותי מאלף סוסים. אז מה הטענה? כלומר, הקדוש ברוך הוא בא בטענה לפרעה. לכאורה, מי זה שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים? אמר לו, תשמע, 400 שנה יעבודו. כלומר, יש כאן הבטחה בברית בין הבתרים, בגזרה שהם ירדו לעבוד. את הגוי אשר יעבודו. אז לכאורה מצרים, הם רק בסך הכל משחקים תפקיד כאן, נכון? משחקים תפקיד. אז למה פרעה נענש כל כך? למה פרעה נענש כזה עונש גדול? מה עשה פרעה לכאורה שנענש? אני אומר לכם בצורה פשוטה, שפרעה בסך הכל היה צריך לטעון טענה להגיד, סליחה, אני סך הכל שליח שלך, אתה אמרת שאתה רוצה לענות העם, לתת להם איזו עבודה, לרד לעבודה בפרך? אז מה הבעיה? אז אני המענה שלהם, מה אתה כועס עליי? מה אתה כועס עליי? לכאורה תראו איזה דבר נורא. דבר נורא, השיעור הזה בעזרת השם, זה השאלה. אני קורא לכם גמרא בבא מציעא. זה שיעור שקשה לי לעוס אותו, אבל צריך את זה. קשה לי לעוס אותו, זה לא שיעור פשוט. הגמרא בבא מציעא, כתוב כל יורדי גיהנם עולים, חוץ משלושה. זה מבא על השליש, מלבין פני חברו, כן, אדם שהולך עם אישה נשואה, מלבין פני חברו, ומכנה שם רע לחברו. 3 אנשים, כל יורדי גיהנם עולים. גמרו הגיהנם 12 חודש, כולם אומרים, נגמר, ויש כאלה יורדים ולא עולים לעולם. המלבין פני חברו, והמכנה שם רע לחברו, זה 2 אנשים מתוך 3, ואחד שחד שלום נואף, הולך עם אשתי, זה גם כן אדם שלא עולה לעולם. אבל 2 האנשים האלו, תראו, מתוך 3, זה נכון, זה בערך 33%, 66% על מה? מלבין פני חברו, והמכנה שם רע לחברו. תראו, זה דבר נורא. כולם עולים מגיהנם. האדם שגנב, ששיקי, חילל שבת, כולם עולים מגיהנם. אלה לא עולים מגיהנם. מה התשובה? למה פרעה, דרך אגב? למה פרעה לכאורה נענש? אתם יודעים למה פרעה נענש? הרי לכאורה פרעה, מה הייתה הטענה עליו? למה לכאורה פרעה נענש? אתם מבינים מה הייתה הטענה על פרעה? הרי אני מקיים את הציווי שלך, אתה אמרת לשים אותך עכשיו מצרים, אז תעזור אותי, מה אתה רוצה ממני? לא. אז כתוב שמה ויעבידו אותו בפרך. כלומר, באמת את הגזרה שהם צריכים לרדת לגלות, צריכים להיות שם איזה עינוי מסוים. אבל לבוא ולתת להם, לדוגמה, לתפוס עקרבים ונחשים שכנגדם מכת הרוב, לבוא לא להתרחץ חודשים, בגלל זה כנגדם מכת קינים, העינויים האלו, זה היה לצער את האנשים. ואיזה ציור על חופשי, ציור על חינם. זה הצער הזה, על זה נענש פרעה. עכשיו שימו לב מה הגמרא אומרת כאן. הגמרא בבא מציעא אומרת ש3 יורדים לגיהנם ולא עולים מגיהנם. מי הם? 2 מה3 האלו, זה אחד שמלבין פני חברו ומכנה שם רע לחברו. מה זה מכנה שם רע לחברו? מה זה מכנה שם רע? מה אתה חושב?
איזה שם מיוחד, מיוחד נצר הוא קורא לו? לא. אחד קורא לחברו שמנצ'יק. מה העניינים שמנצ'יק? עכשיו שמנצ'יק הזה, מסכן, זה אדם שהוא קצת מלא, הוא אפילו גם שמן. כן, מה? יש לו בעיה שהוא שמן, מה לעשות? אז מה אתה קורא לו? שמנצ'יק, מה העניינים? שמנצ'יק, עכשיו הוא יכול לצחוק לך, שמנצ'יק. כל פעם שאתה קורא לי שמנצ'יק, כל החברים מסתכלים, נקרא עם לצחוק, ועכשיו הוא יודע שהוא שמנצ'יק. עכשיו לא רק זה, אתה מכנה לו, ואז גם כן החבר שלך גם כן קורא לו, וגם החבר של החבר קורא לו, והוא כבר רגיל לזה, הוא מסכן כל יום ויום, זה נקרא מכנה שם על חברו. מה זה מלבין פני חברו ברבים? אותו דבר. אתה בא, כמו שקוראים לי היום, לעשות סטנדאפ על מישהו, אתה פתאום מצחיק את האנשים על חשבונו, מה שנקרא, זה נקרא מלבין פני חברו. למה זה גם מלבין? משום שהדם שלו נעקר מאותו מקום. הרי האישה, הדם שלה נהפך לחלב. אז גם כאן אתה מלבין פני חברו ברבים, לא עולה מגיהנום. שמתם לב? עוד גמרא אני קורא לכם. רבא בר חנא, שימו לב, אומר נוח לאדם, שחס ושלום, חס ושלום, ספק אשת איש, ואל ילבין פני חברו ברבים. תראו איזה דבר נורא. הגמרא אומרת שם בהמשך, כתוב דוד המלך, הרי כתוב שם בבת שבע, היה איזה סיפור עם בת שבע, נכון? מה היה הסיפור עם בת שבע? הסיפור שדוד המלך שולח את אוריה לחזית הקרב, ואוריה נהרג. למה אוריה נשלח לחזית הקרב? יש לזה הרבה הסברים, הגמרא מסבירה, כיוון שבאמת לוחמי בית דוד היו נותנים גט כריתות לאישה שלהם, שהם ימותו במלחמה, וממילא כשאוריה נהרג בקרב, אז ממילא בת שבע מה נהייתה? נהייתה אלמנה, כלומר אלמנה היא נהייתה מותרת לכל איש. אבל למה אתה שולח אותה לשם? כיוון שהיה סיפור מוקדם שכיוון שאוריה היה מורד במלכות. איך הוא מרד במלכות? דוד המלך כשכולם באו מן הקרב היה אומר כולם נחזור לאישה שלהם. ואוריה היה שומר על הכלים, הוא אמר הוא נשאר לשמור על הכלים. המלך אמר לעשות משהו והוא לא עשה את הדבר שלו, והאדם שמורד במלכות דינו מוות. אבל דוד המלך כיוון שהוא היה חומל על אוריה, אמר תשמע אני לא אהרוג אותו. למה זה דומה? לאותו סיפור שכשאותו מקלל שקילל את דוד, לכאורה היה בן מוות. אמר לו אבישי בן צרויה המלך, יואב בן צרויה, זה בן מוות, תן לי אני אהרוג אותו. אמר לו תהרוג אותו. לימים כשדוד לפני שהוא נפטר, הוא אומר לשלמה, תשמע, האיש הזה, אותו אדם שקילל אותי, לך אליו ותגרום לכאורה שהוא ימות. תמצא איזה דרך, אל תהרוג אותו ממש. למה? כיוון שאם לא תהרוג אותו, הוא בן מוות, הוא מורד במלכות. אז בשמיים יענישו אותו. כלומר, דוד המלך לא מחמת חס ושלום, כמו שהעברים והטיפשים רוצים לומר שדוד המלך רצה את בת שבע. כיוון שהוא רצה לכאורה להעמיד את אוריה, אמר אני לא אהרוג אותו, הוא מורד במלכות. וכולם אמרו, תהרוג אותו. מורד במלכות, צריך להרוג אותו. כיוון שהוא גורם למרד, חס ושלום לתסיסה. אז הוא שלח אותו, מה שנקרא, והוא מת. עכשיו לימים, דוד המלך נשוי לבת שבע. כן, ואז יושבים בסנהדרין, והיו שם אנשים שחיכו, מה שנקרא, לרגע, מה שנקרא, להתקיף את דוד. הם לא כל כך האמינו לכאורה בצדקותו חס ושלום חס וחלילה. אז היה דיון בבית המדרש. ואז פתאום בבית המדרש מישהו אמר לדוד המלך, אמר לו, הבעל אשת איש, מה דינו? לכאורה, מה אתה אומר? כאילו שאתה מתקיף עכשיו את דוד. באמת הוא לכאורה אלי ודוד. מה דוד עונה לו? דוד אומר לו, תראה, הבעל אשת איש, הוא בדינו בחנק. חונקים אותו, בפי בית דין חונקים אותו. אבל יש לו חלק לעולם הבא. והמלבין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. שמעתם דוד המלך מה עונה לו? הוא אומר לו, שמע, אדם שהחס ושלום נאף, יש לו חלק לעולם הבא. כן? יש לו חלק לעולם הבא. כמובן, זה שהוא נהרג כאן, שהוא קיבל מיתת בדין, כי מיתת בדין בא לתקן, לא בא לגרום לו חס ושלום צער. אבל למלבין בני חברו, אין לו חלק לעולם הבא. זה מה שדוד המלך אומר. הגמרא בהמשך אומרת, כן, דרך אגב, שימו לי, אנחנו מסתכלים על זה באופן שלנו, בזמן שלנו, תראו לכם אדם שהוא חס ושלום, מספרים עליו שהוא חס ושלום, כן, נואף. היה עם אשתו, הלך לפה, עשה כל מיני דברים לא טובים. והוא בא מדבר עם החבר'ה, מתייחסים אליו בזלזול. איך מתייחסים לאדם הזה? אומרים איזה חצוף, איך הוא מתנהג ככה לאשתו, איך הוא עושה דבר כזה, נכון? מנדים אותו לכאורה. נכון או לא? אדם כזה שאתם שמעתם על אדם כזה שהוא עשה איזה דבר של ניאוף, שבגד באשתו, החברה תהיה חברה סולחנית לגביו, והיא תגיד לו, טוב, לא נורא, תשמע, הוא נפל, מה פתאום? לא רוצים לדבר איתו, מדברים עליו לשון הרע. אבל אם יש איזה מישהו סטנדאפיסט, הוא מצחיק, מה שנקרא, הוא בדרן, בא בחבר'ה, או איזה אחת מהבנות, היא סטלבטנית, צוחקת על זאת וצוחקת על זאת, כולם אוהבים אותה, נכון? היא בדרנית. אדם שהוא מלבין פני חברו ברבים, הוא מקובל יותר.
אבל אדם חס ושלום שהוא נאף, אז אומר דוד המלך מראה לנו הפוך. הוא אומר אדם שמלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. וחס ושלום אדם שהוא עד כדי כך שהוא נואף אשת איש, יש לו חלק, נכון הוא בחלק אבל יש לו חלק לעולם הבא, עד כדי כך. עוד גמרא, אמר רבי יוחנן בשם רשב"י, באיזה הקשר הוא אמר את זה אתם תגידו ואתם תדעו את זה. נוח לו לאדם שיפיל לעצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. מאיפה זה מופיע הדבר הזה? כתוב שתמר ראתה תמר כי שלה לא ניתן לה. ראתה ששלה, מי זה היה שלה? הבן השלישי של יהודה. ידוע שהגמרא אומרת מסכת, הגמרא אומרת, תלמוד, כתוב שחס ושלום אם אדם מתחתן עם אישה ומת, והאישה הזו מתחתנת עוד פעם, נישואים שניים, וגם בעל השני מת. אז מה עושים? מותר לאישה להתחתן פעם שלישית. למה? כי היא נקראת אישה קטלנית. כן? מה שנקרא little woman, כן? אישה קטלנית. עכשיו, באמת יש מחלוקת אם מתחתנת פעמיים, וזה דבר שהוא מצוי, אל תתפלאו. זה הגמרא אומרת או שהאישה הזאת יש לה רעלנים בגוף, והיא גורמת להרוג את בעלה. הגוף שלה הוא גוף שיש בו חומר לא טוב, ויש בו רעלים בגוף, ולכן הבעל שלה מת. או שהאישה הזאת המזל שלה גרוע, ולכן הבעל שלה מת. איך שיהיה, יש מחלוקת אם זה פעמיים או 3 פעמים צריך כדי שהאישה הזאת תחשב אישה קטלנית. אבל בכל אופן, יש דעה שאומרת שמספיק שאישה תהרוג את בעלה פעמיים, כלומר הוא ימות בגלל הפעמיים כדי שהוא לא יתחתן איתה שוב. אז מה שקרה עם יהודה, הוא נתן לתמר את ער ועונן, וער כידוע מת, ועונן גם מת. אז ראה יהודה שהיא כזאת אישה קטלנית, לכאורה לפי רבי, אישה קטלנית, אמר את שלה אני לא נותן לה. למה איזה אישה קטלנית? אז לימים, אתם יודעים שיהודה מתחתן עם תמר, ונולד מהם, כלומר, ותמר היא הרע ליהודה. אבל כשבאים ואומרים ליהודה שהוא היה ראש הסנהדרין, אמרו לו וגם הנה הרע לזנונים. זה אומר תמר היא בהיריון, ולא יודעים ממי בהיריון. עכשיו יהודה גם לא יכול לדעת. למה? כיוון שהיא, כתוב שם את הבגד, מה שנקרא, כי היה לה כיסוי לפנים. אז היא בהיריון. אז מה אומר יהודה אוטומטית? הוציאוה ותשרף. למה? כתוב בת כהן כי תחל לזנות, באש תשרף. והיא בת כהן, היא בת שוע, אותו איש כהן הזה, אז צריכים לשרוף אותה. אז כתוב שהיא מוצאת, תמר מוצאת לשרפה. הולכים לשרוף את תמר. ומה תמר אומרת? אם התינוק בבטן, לא אומרת שום דבר. תמר לא אומרת כלום. אבל בסוף, רגע לפני מה היא אומרת, רגע לפני ששורפים אותה, היא מבקשת דבר קטן, תעשו לי טובה. אתם רוצים לדעת מי זה אבא של התינוק הזה? הנה, יש כאן תפילין, ויש כאן מקל, זה נקרא חותמת והפתילים. תראו למי זה שייך, שלא התינוק הזה. כתוב, שלעולם אדם יזרוק עצמו לכבשן האש ועל פני חברו ברבים. לכאורה, תארו לכם, אדם בסיטואציה כזו, תמר בסיטואציה, שהולכים לשרוף אותה. עכשיו קושרים אותה בחבלים, שמים חבילי זרדים סביבה, מה היא צריכה לעשות? לצעוק! גוואלד, מה אתם שורפים אותי? מה אני חס ושלום, אני באמת הרע לזדונים? זה תגיד יהודה, חמי. לכאורה, הייתה מפילה אותו? אומרת, חס ושלום, אני אלבין פניו? להלבין פני חברו ברבים, חס ושלום. אז היא שולחת. מה עושה יהודה שרואה את זה? יהודה מה יכול להגיד? הוא אומר, עכשיו הוא אב בדין, הוא השופט, מסתכל, מה יכול להגיד? מאיפה יודעים שמי התפילין האלו? כתוב צדקה ממני תמר. שם הגמרא דורש צדקה ממני תמר. כלומר, זה שהיא הרע, זה בגללי. כלומר, יהודה מודה, אבל לכאורה מה היה לתמר לעשות? תמר הייתה אומרת, מה פתאום, אני לא הרע לזנונים, זה יהודה חמי. לא רצה להלבין את פניו ברבים, לכן כתוב שמה שהייתה מוכנה להיזרק לכבשן האש, והגמרא אומרת, בספר בראשית, תראו כמה שחס ושלום, אדם שפוגע בחברו, כמה זה דבר שממשיך לאורך זמן. כלומר, לכאורה אנחנו מאמינים שאדם שפוגע מלבין פני חברו ברבים, זה משהו מיידי. כתוב שהשבטים גרמו לאבא שלהם לקרוע. כתוב שהשבטים אמרו, לקחו איזה שחטו אותו, שעיר עיזים כתוב שם, שחטו שעיר עיזים, וטבלו את הכותונות בדם. מה עשה אביהם? כתוב, ויקרא יעקב את סמלותיו. כתוב, הוא קרא את סמלותיו, כתוב, שבטים גרמו לאביהם לקרוע
לבסוף קרעו. מה כתוב? ויקרעו בגדיהם. תראו מה זה, לפעמים אדם עושה לשני איזה דבר, והוא שוכח. שנים. הנה עוד גמרא בהמשך. אני היום לקטתי המון מקומות שתראו מה זה. מנשה. הרי מנשה הוא היה המוציא והמביא. כתוב שם שמנשה היה עומד על יוסף. הוא היה מוציא והמביא. היה מודיע מה שנקרא הודעות בין יוסף לבין השבטים. מנשה בסך הכל מה הוא עושה? הוא רק שליח. אז הוא הולך אומר להם לבנימין, תשמע, מי שאשר נמצא בידו הגביע באמתחתו, הוא יהיה לעבד. ברגע שהם מגלים שבנימין לכאורה נמצא באמתחתו הגביע, מה הם עושים? כתוב ויקרעו סמלותם. כתוב מנשה גרם שיקרעו סמלותם. הוא גרם שיקרעו סמלותם. בסך הכל מה אמר? מי שאצלו הגביע, הוא יהיה לעבד. כתוב שם לימים, כתוב הנחלה של מנשה נקרעה. חלק שלה היה בעבר הירדן המזרחי, וחלק בעבר הירדן המערבי. תראו לכם היום אדם, הנה אראה לכם מקרה שהגמרא במציע אומרת, זה פלא פלאות, אנשים לא מכירים את הגמרא הזו במציע. כתוב, אמר רבה בר רב הונה. אמר רב, היה יהודי במגילת רות, קראו לו בועז. כולם איך מכירים את בועז? כולם מכירים את בועז מהמקרה של רות. אבל מי היה בועז? מה היה המקור של בועז? אנשים לא יודעים. כתוב שבועז היו לו 30 בנים ו30 בנות. יש גמרא בספר שנקרא שמחת הרגל, החידה אומר שבועז היה בגיל 300 כשפגש את רות. יש מי שאומר שהיה בגיל 180, יש מי שאומר בגיל 80 היה בכל אופן זקן. אז הייתה לו היסטוריה, מי היה בועז הזה? יש מי שאומר שהיו לו 30 בנות, לא משמע, הגמרא אומרת, גמרא מסכת קלה אומרת שהיו לו 30 בנים ו30 בנות ו30 חתנים. וכל פעם שהיה עושה חתונה, היה עושים שתי משתאות. פעם משתה בבית שלו, ופעם משתה איפה? בבית חמיו. אז היו עושים כמה משתאות, עשו 30 בנים, 30 בנות ו30 חתנים. אז תראו לכם 30 בנים, 30 בנות זה 60, ועוד 30 כפול 2, בקיצור 120. הבנתם איך? 30 בנים, 30 בנות, תראו לכם גם אצל הבית שלו וגם אצל חמיו וחמותו, כלומר אצל החתן והכלה, בקיצור עושים משתה. 120 משתאות עשה בועז. אותו בועז הזה מרות. ובדור שלו היה גר יהודי. איך קראו ליהודי הזה? מנוח. זה אבא של שמשון. מנוח היה מכיר, היה מכר של בועז. ובועז לא היה שולח הזמנה למנוח. למה? למה בועז לא היה שולח הזמנה למנוח? לא היה מזמין אותו לחתונות של הילדים שלו. אמר בועז בליבו, איך הגמרא אומרת, רש"י מסביר, חודנה עקרה. כן? לשון מוזרה. בגמרא לא ראיתי לשון כזו. חודנה עקרה. אומר, תשמע, מנוח בכלל היה עקר. הרי שמשון נולד מאשתו של מנוח צללפונית, זה נולד בנס, זה היה נזיר מבטן וכולי, בא המלאך צריך להודיע לה שיוולד לך בן, והוא יהיה נזיר מבטן, איך שיהיה, מנוח היה עקר. מה אמר בועז בליבו? אמר, תשמע, אני מזמין. עכשיו, אתם יודעים, דרך אגב, שהמנהג היום באירועים, בחתונה לדוגמה, לפעמים אתם אומרים, שמע, אני הולך לחתונה, לא הולך לחתונה, מי שמזמין אותך, אם אתה הזמנת מישהו לחתונה שלך או לבר מצווה, והוא בא ונתן לך מתנה, לפי ההלכה לכאורה מה שאנחנו נוהגים, אתה צריך ללכת ולהחזיר לו. אבל אם מישהו לא מזמין אותך, אתה לא צריך ללכת להזמנה שלו. ואם מישהו הזמין אותך והלכת להזמנה שלו, אחרי זה הוא הזמין אותך ולא הלכת, או שאתה הזמנת והוא לא הלך, אתה לא חייב לבוא. כלומר, זה הולך מה שנקרא דידו. אתה באת אליי, אני בא אליך. מכבדה יכבד. אז גם אז היה המנהג הזה, אדם בא, הביא לך מתנה, אתה צריך להחזיר לו את המתנה הזאת באירוע של הבן. זה היה כמו שגם מפרנסים אחד את השני, ככה עוזרים אחד לשני. אז אמר בועז בליבו, אמר, תשמע, אם אני אזמין את מנוח לכל האירועים שלי, 120 חתונות, משתאות, הלך עליו. עכשיו הוא בכלל עקר. ילדים אין לו. מה יביא לי כל פעם נגיד 200 שקלים צ'ק? יביא לי סכום אדיר. עכשיו, תראו גם בחשבון משהו. מנוח מאיזה שבט היה? שהוא שעבר נראה לי אמרתי, או שלא, זה דיברתי במקום אחר, ששמשון היה צולע בשתי רגליו. מאיפה לומדים? כתוב דן נחש שפיפון עלי דרך. כלומר, הוא היה משבט דן. שמשון היה גר באזור הזה. קבר שמשון, אתם מכירים אותו כאן למעלה, ליד קבר דן. נמצא למעלה, זה הקבר גם של שמשון ומנוח אבא שלו. אז מנוח איפה גר? גר כאן, באזור בית שמש. ואיפה גר בכלל? בועז? ביהודה גר במרחק אדיר. זה לא כמו היום, יש פלאפונים, יש הזמנות. אז מי המוכר שישמע על זה? לא הזמין אותו 120 חתונות, 120 משתות, לא הזמין אותו. למה? מה המטרה שלו הייתה?
אמר, אני לא נותן לו, זה נקרא מתנת חינם. איך אני אתן לו דבר כזה? זה לא יפה. לכאורה, אתה מבחינתך, מה אכפת לך? אתה אומר משהו, אתה אומר, לא מזמין אותך, לכאורה, ראש, איך אומרים, קרימינלי, מה היה אומר? מתאים להזמין אותו. נזמין, אני לא צריך להחזיר לו כלום, נכון? נקבל 120 מתנות, הוא לא יזמין אותי לשום אירוע שלו. The best. חס ושלום, זה בראש מה שנקרא. כלומר, בועז, למה לא מזמין אותו? הוא חומל על הכסף של מנוח. מה הגמרא אומרת? תראו לכאורה מה הגמרא אומרת. מבהיל. וכולן מתו בחייו. כל 30 בנים, כל 30 בנות, כל 30 חתנים, כל 30 קלות, כולם מתו. הגמרא לא אומרת, היא אומרת לא שהם סתם מתו. הגמרא קושרת את זה. הגמרא, זה גמרא שקראתי לכם, כולם מתו, למה? כי לא הזמין אותו. תארו לכם היום בן אדם, אומר לו, נזמין אותו, לא, אל תזמיני אותה, מה יקשורה לנו בכלל? לא, אל תזמין אותו, וזה אדם שמכיר אתכם. לפעמים גם אני מכיר מקרים שלפעמים יש איזו חתונה, או איזה אירוע, ואתה מכיר את הבן אדם. זה חברה קרובה, זה חבר קרוב. ולא מזמינים. האדם הזה נפגע. אומר לך, דע לך, הפגיעה הזאת יושבת חס ושלום ומשלמים עליה. תראו מה זה. בועז, למה לא מזמין? למה הוא לא מזמין? הוא לא מזמין כי הוא לא רוצה לקחת את הכסף של האדם הזה, של מנוח. הוא חומל על כספו. ואף על פי כן, כיוון שמנוח נפגע מזה, כל 120 האלו לא חינם. כולם מתו בחייו. אתם מבינים מה זה? כלומר, יש כאן מטרה טובה. תראו עוד מקרה גם. כתוב, איך הפסוק אומר? וכי עשתה צרתה, גם כעס בעבור הרעימה. כתוב בספר שמואל, מה זה הפסוק הזה? על מי זה נאמר? כתוב שחנה הייתה עקרה, ופנינה הייתה רבת בנים. ונולדים ילדים, כל שנה ילד, כל שנה ילד. עכשיו, פנינה וחנה היו שתי נשים של איש אחד, של אלי. ופנינה הייתה רואה שהיא מולידה, וחנה לא מולידה. מה? אלקנה, נכון. של אלקנה, הלכה אצל אלי, של אלקנה, ורואה שחנה לא מולידה. מה עשתה פנינה? כתוב וכי עשתה. הייתה מציקה לה בדברים. מה הייתה עושה? הייתה חוזרת עכשיו, נגיד, הלכה קנתה בגדים מפוקס, קנתה בגדים לתינוק, אומרת לה, וואי, תראי איזה בגד יפה. את יודעת מה? אולי נקנה גם לך, בעצם אין לך ילדים. לא, את לא צריכה. תראו לכם איזה מישהי עקרה מחכה, היא בילד השלישי, בילד הרביעי, והיא אומרת לה דברים כאלו. או אומרת לה, תגידי, אני הולכת עם מלקנה, לקנות שם ביריד שם, בכפר ממרותה, אני הולכת לקנות שם איזה לול. מה דעתך? אולי גם את רוצה? בעצם אין לך ילדים בכלל. לא, את לא צריכה לול. תראו לכם כמה פעמים. לכאורה, פנינה אומרת את הדברים האלו. כשמי שומע את זה, בטוח לכאורה שפנינה היא מתעללת סדרתית. אבל באה ומעידה עליה הגמרא. חכמים מעידים עליה. למה היא עושה את זה? היא עושה את זה, כמו שאומרים באנגלית, to tease her, מה שנקרא לגרות אותה שתתפלל. כלומר, לכאורה להעציב אותה, ומתוך העצב היא תבוא להתפלל על ילדים. שתבין שזה כמו שלא תשב שעננה, אל תמתיני, תתפללי, תבכי על זה. נכון? איך מסתיים המקרה הנורא הזה? איך מסתיים המקרה הזאת? תשימו לב, איזה עונש מפחיד מאוד. כל בן שנולד לחנה, לימים לחנה התחילו להיוולד בנים. כל בן שנולד לחנה, 2 בנים מתים לפנינה כנגד. כמה ילדים היו לפנינה? 10. בבן הרביעי של חנה, חנה פתאום נהיית בהיריון. מה זה אומר לגבי פנינה? נשארו לה 2. היא הולכת להוליד עכשיו את התינוק האחרון, הרביעי, החמישי. מה פנינה עושה? פנינה באה בוכה, תעשי לי טובה, תתפלאי על הילדים שלי. תתפלאי על הילדים שלי. נשארו לה 2, והיא יודעת שזה אוטומטית. חנה יולדת בן, 2 הולכים לפנינה. מתים. נשארו לה מתוך 10 2 בנים. כתוב שם, ותתפלל חנה, מתפללת חנה, ו2 ילדים נשארים. אבל, אל תטעו. כתוב שמה, גם עקרה ילדה 7, ורבת בנים אומללה. מה אמרנו כרגע? כמה ילדים היו לחנה? 5. 2 של פנינה לא נקראים על שם פנינה, הם נקראים ששייכים לחנה. גם עקרה ילדה 7, מי זה העקרה הזאת? חנה, נקרא שיש לה 7 ילדים. 2 של פנינה גם לא שייכים לה. אתם מבינים איזה עונש? מה הייתה המטרה שלה? המטרה שלה רק לגרות, תתפללי. אז אתם יכולים עכשיו להגיד, שמע, אולי עשתה את זה נכון, אני קצת אולי הקצנתי בדוגמה שלי, אבל הכוונה היא שפנינה עשתה משהו לשם שמיים. אבל רואים מה קורה ממקום שבו אתה מצער את האחר.
תראו את השבטים. מה הייתה המטרה של השבטים סך הכל? השבטים לכאורה מכרו את יוסף על פי דין שמיים. שיתפו את הקדוש ברוך הוא בהחלטה שלהם. נכון? ואף על פי כן, כיוון שהם גרמו ליעקב לקרוע, בסוף הם קראו. תראו עוד הגמרא אומרת. יש לי היום המון מקומות שאני ליקטתי, זה נורא, אני קראתי את זה כן? כן, הגמרא אומרת מסכת שמחות, זה נורא. זה נורא, הגמרא אומרת מסכת שמחות. אומרת הגמרא שהיו 10 הרוגי מלכות. היה רבן שמעון מגמליאל, היה רבי ישמעאל כהן גדול, היה חוספית המתורגמן, רבי ישבב הסופר. רבי ישמעאל כהן גדול מוצא להורג. אתם יודעים שהמוות של רבי ישמעאל כהן גדול היה מוות נורא. כתוב שרצו להרוג אותו, וביתו של אותו רשע חמדה את יופיו של רבי ישמעאל כהן גדול. ואמרה, אבא, אל תהרוג את האיש הזה, תשאיר לי אותו. אמר, אני לא יכול, אני חייב להרוג אותו. אמרה, אז תשאיר לי את הפנים שלו. אז כתוב שם שלקחו פשוט סכין והורידו לו את כל המסכת פנים שלו בעוד בחייו. כן? אז רבי ישמעאל כהן גדול, לפני שהוא מוצא להורג, מתחיל לבכות, בוכה. אומר לו רבן שמעון גמליאל, אומר לו, אברך, למה אתה בוכה? 2 צעדים ואתה נתון בין צדיקים. מה אתה בוכה? עוד שנייה יהרגו אותך, כמה זמן ייקח? חצי שעה, שעה, אתה מת. ולאן אתה הולך להיות? הולך להיות בין מקום של הרוגי מלכות. יש מי שיכול להגיע לדרגה שלך? מה אתה בוכה בכלל? מה אתה בוכה? אמר רבי ישמעאל, למה אני בוכה? כי אנחנו נהרגים כמו מחללי שבתות ועובדי עבודה זרה. אתם מבינים? הוא אומר, איזה ביזיון, ככה הורגים תלמידי חכמים? שימו לב לתשובה, מה אומר לו רשב"ג. תראו מה לו רשב"ג. לכאורה, רבי ישמעאל קובל. מה זה המוות הזה? איזה מוות מכוער. ככה להרוג? תלמידי, לכאורה, לא מובן לו. למה זה מגיע עונש כזה? אני מבין שהמשוגע הזה ממציא לנו תירוץ, אומר זה 10 הרוגי מלכות, אתם צריכים למות בשביל יוסף, בסדר, עם הדמיונות שלו. ויש לזה כל מיני סמך, אבל צריך לראות למה יישא, למה מתים. אין דבר כזה. אם אין סיבה, זה לא קורה. אז אומר רבי ישמעאל כהן גדול, אומר, למה, מה זה המוות הזה? שימו לב מה רשב"ג אומר לו, איזה נורא. רשב"ג אומר לו דבר כזה, שמא בסעודה היה יושב או ישן, הוא בא אישה לשאול ואמר לה, שמש ישנו? שימו לב. אומר לו רשב"ג לרבי ישמעאל, אומר לו, תגיד לי, אולי פעם אחת באה איזו אישה לשאול אותך שאלה, ואתה היית ישן, אולי היית אוכל, והשמש שלך אמר שאתה ישן ואתה עסוק, אתה לא יכול לענות לה? מה זה השאלה הזו? לכאורה אומר כאן רבן שמעון בן גמליאל רבי ישמעאל, אומר לו, אתה יודע למה אתה נהרג עכשיו? כנראה זו הייתה הסיבה. והגמרא אומרת בהמשך, אני לא קורא את ההמשך, אבל הגמרא אומרת כן, היה מקרה שבאה איזו אישה ואמרו לה, הרב כרגע עסוק. למה? כתוב בפסוק, והיה אם ענו תענה והרגתי אתכם בחרב. מה זה ענו תענה? אני עניתי אותה? מה הכוונה? הגברת הזו באה, הלכה לרב, נקשה בדלת, שאלה, עשה אישה שאלה הלכתית. לא התייחסו לשאלה שלה. אמרו לה, גברת, אנחנו עסוקים עכשיו. באותו רגע נגזר גזר דין מוות נורא על הצדיקים האלו של 10 הרוגי מלכות. למה? כי אתה עינית, זה נקרא עינוי. אני אומר לכם עכשיו דברים לכאורה קשים מאוד. ונפקא מינה מהי לנו לגבינו. נפקא מינה, אני יכול להגיד בתור נהג, אתם לפעמים באים לבנק, באים לפעמים לסופרמרקט. יש מישהו שאתה עכשיו אומר לו, תשמע, אני בתור כאן. היה איזה מקרה מסוים שבאתי לאיזשהו מקום ולקחתי פתק כזה של תור. היה איזה סופר פארם, הבת שלי הרגישה לא טוב ואשתי ביקשה שנקנה כדורים דחוף. הלכתי לסופר פארם, הוצאתי פתק ואני יושב ומחכה. אני אחרי מישהו ופתאום מגיעים שם איזה 10 אנשים. מספר זה, מספר זה, מספר זה, מספר זה, מספר זה, כולם מספרים. הגיעו, אמרו לו, אנחנו לפני. איך לפני? אמרו, יש להם פתק. בסדר, הייתי זה מותר. לא משנה מה זה עשה לי, אני יותר כמעט בחצי התקף. כי הייתי בלוח זמני, אמרתי, השתבח שמו עכשיו, בדיוק יש לי את כמה דקות האלו. ופתאום באים 10 אנשים לפני. נו, זה לא נורא, יש שם פתק וכתוב שמי שיוצא, שהם עושים קניות שם וכל זה, הם חוזרים.
אבל תראו לך הרבה פעמים, בן אדם אמר תשמע, אתה פה, אני אחריך, טוב? בא מגיע משהו, בוא'נה, אתה פה, אני אומר, לא, יש מישהו כבר שם, מישהו כבר אחריו, אני אחריך, בסדר? ובא עוד מישהו, אומר, טוב, אני אחריכם. והוא מגיע, פתאום לא, אני הייתי אחריו, מה פתאום אני אחריו? עכשיו, אתה בכלל האחרון בתור, פתאום מגיעים איזה 4 ערבים, מי אחרי ההוא? אבל אתה, מה פתאום? אנחנו אחריו, כאילו. אתם מבינים מה זה? עכשיו, איך אתה מרגיש? אין מה לדבר. כמה זה קורה. פעם הראשונה שבחיי שזכיתי לעשות קידוש השם במרכאות, הייתי באיזה בנק, ובבנק פועלים באשקלון, ונתתי בתור, ראיתי כאילו שהתור הזה, אז אמרתי, אני שנייה קופץ, זה מעבר זה שם מחנות כזה של טמבור, הייתי צריך לקנות משהו, אמרתי, שנייה, חוזר, אני אומר למישהו, לא היה את הפתקים האלה, לא היו חכאים כל כך, כן, המודרניזציה, לא הייתה הפתקים שיוצאים. אז אני יוצא ואני חוזר. וחזרתי, ומישהו, אדם אחד נכנס, ואני כזה אומר, שמה, אני אחריו. מה אחריו? יאללה, כל הדתיים רמאים, שקרנים אתם, תוך שנייה שטף אותי. השם ירחם. מה? בסדר, הוא עשה את הדבר הזה, אבל כמה פעמים אנשים עושים עקיפת תור? כמה פעמים אנשים, דוגמה, חונים את האוטו, שנייה הוא חונה את האוטו. איפה הוא חונה? בדיוק ביציאה מהחניון. הוא שנייה, קופץ כל הסיגריות, שנייה. עכשיו תור הוא שלם, כולם פי, שנייה, מה קרה? מה יש? מה, נחרב העולם? הוא עוד יש לו זמן להסביר לך, לדבר. מה יש? מה קרה? חכה שנייה. איזה חכה? יש תור. עכשיו לך תדע מי מחכה בסוף. הנה בזה של השלג, אנשים רצו ללדת, נשים ילדו בתוך, איך קוראים לזה, במקום הזה. אנשים פתאום באמצע, אתה אף פעם לא יודע מי נמצא באוטו השני. כמה פעמים אתה נמצא באיזה מצב חירום, ואתה ממתין, יש לו זמן, יכול להמתין. הצער הזה לצייר את הבריות, אני אומר לכם דברים נוראים. איך אדם נענש כל כך בעונש כזה כל כך גדול? תראו איזה צער, על מה אנחנו מדברים כאן? אני אביא לכם עוד מקרה. תראו, זה רבי ישמעאל, מדובר כאן, שאת מי הוא צייר רבי ישמעאל? אומר שמה הייתה איזו אישה, ורק בשמה היא באה לנקוש בדלת ואתה לא ענית לה. יש גמרא במסכת כתובות. רב רחומי היה תמיד חכם גדול. הוא היה לא כמו היום, חוזרים מהכולל בשעה 1, הולכים 3, חוזרים ב7. פעם היו אברכים רציניים, הוא חוזר פעם בשנה. הולך לבית המדרש, ישן שם, אוכל איזה פיתה, לומד תורה כל היום. מתי הוא היה חוזר הביתה? היה חוזר הביתה ביום כיפור. אחלה דבר, את אומרת, רחמנו. טוב, ביום כיפור היה חוזר. הפעם היה חוזר ביום כיפור. טוב, הוא חוזר מה שנראה בין הזמנים לכיפור וסוכות. ואז שנה אחת רב רחומי, אשתו חיכתה. ראתה שלא מגיע. כתוב שם שהצטערה מאוד, הזילה דמעה, נפל בית המדרש עליו והרג אותו. אתם מבינים מה זה? הזילה דמעה, הגברת, למה הזילה דמעה? מסכן בעלי לא בא. מה מסכן? היא אמרה, כאילו הצטערה, צער שלי. לכאורה מה היא עשתה? הרגה את בעלה. עכשיו יש כאן שאלה. לכאורה איזה מין עונש זה? הרי למה היא בכתה? כי בעלה לא בא. אז למה הוא מת? לכאורה תביא אותו באיזה טיל הביתה. תפתור את הבעיה. רואים מכאן שאפילו לכאורה שאין תועלת לניזק, המזיק נענש. למה? כי הוא לא בא. כמה פעמים אתה אומר, 10 דקות אני אצלך. 6 שעות. איפה אתה? אל תשאל, נתקעתי, בדיוק פגשתי את אמא שלי, סבתא שלי, בבית גברות, כמה פתאום ראיתי אותה, קברנו אותה בחזרה. איזה תירוצים, מה שאתה רוצה? שום דבר. 10 דקות אומר. לפעמים אתה מבטיח למישהו, אין בעיה, אני עוזר לך, אני אפתוח את כל הבעיות. אתה מתקשר אליו, כמה פעם אדם חייב כסף, אדם צריך לשלם. אתה מתקשר אליו פעמיים, והוא מצלצל, כלום. ואתה מתקשר מספר אחר, פתאום הוא עונה לך. נכון, זה דבר כזה קיים. או שאתה רואה את ממתינה, טו, אתה אומר, השתמש שהוא עונה. אתה מתקשר אחרי זה, שום דבר. נאדה. מה, זה לא נקרא לצייר? זה לא נקרא לצייר חס ושלום? ואתה ממתין לו. והוא אומר לך, מחרתיים אני מביא לך את הכסף. עוד 3 ימים, 4 ימים. חס ושלום. זה נקרא לצייר. רב רחומי. מי זה היה? זה היה אדם לומד כל השנה. תראו לכם כמה תורה הייתה לו. כמה מצוות היו לו. זה הגן עליו. כשבא לשם מקטרג, הרג אותו. בית מדרש הפיל עליו. אתם מבינים מה זה? אדם אומר, תשמע, בסדר, אז זה. חכו תראו, בסוף יש כאן איזה דבר נורא, על תלמידי החיים אפילו כמה זה נורא. אבל תראו, אדם שהוא יש לו תורה. לא מדבר כאן באדם שגם ככה אין לו ככה הגנה. הגמרא אומרת שפעם היה מקרה שהיה איזה רב שהוא היה לו הבית שלו עומד לנפול. אמרו לו, תשמע, הבית שלך עומד ליפול, תוציא מהר את הדברים שלך. אמר, מה אני אכנס, אני אזיפול על הבית. פתאום ראה איזה רב אחר,
רבי זרע, אם אינני טועה, או חריך שוקה, אומר לו, בוא, רגע, מה שלומך? זה טוב, יש בחוץ בפנים כמה דברים, תביא לי אותם בבקשה, תעשי שם איזה שם 3-4 שקים. אמר, למה לא? נכנס, לא הוציא לו את השקים, איך שהוא הוציא את השקים, תראה נפל הבית. הסתכל אחר, מה זה? אומר, השתבח שמו. מה זה השתבח שמו? נפל הבית. אומר, כן, ידעתי, עמד ליפול. אומר, הכנסת אותי, אומר, לא, אתה, יש לך זכות, אתה, מה יפול עליך? אומר, ככה אתה אומר לי דבר כזה? ומה נפל עליי הבית? מה הכנסת אותי? כלומר, לרבי זרע הייתה זכות שלא יפול עליו הבית, אז רב רחומי, לכאורה היה אמורה. מה אתה דואג שיקרה לך דבר כזה? אשתו, דמעה אחת. השם מרחם, דמעה שאדם מצייר את השני, תראה מה אתה גורם. כן? עוד אני אומר. נורא. אני פשוט אביא לכם את הדבר הזה במחשב, אני לא קורא בדרך כלל מהמחשב. קשה לי גם לקרוא במסך הזה בלי משקפיים, אבל איך שיהיה, כתוב שם בגמר מסכת קלה איזה דבר נורא. אף פעם לא ראיתי את זה. לא שמעתי את הדבר הזה. כתוב שכאברהם אבינו היה ביום השלישי למילתו. והוא רואה את האורחים מתקרבים, נכון? כתוב שהגמרא אומרת, וירא והנה 3 אנשים ניצבים עליו. אז כתוב שהגמרא אומרת, ראה אותם ומה חשב? אמר שהם מה? אמר שהם ישמעאלים, נכון? ראה שהם ערבים. שם הגמרא אומרת שהוא אמר להם, התחיל להסתפק, אמר אוי ואבוי, אומר הערבים עכשיו, לך תדע לעובדי עבודה זרה. מה, אני אכניס אותם לבית שלי? שכינה יש בבית שלי. אמר, אם אני אגיד להם להיות בחוץ, זה לא יפה. התחיל להתפלפל, מה אני אעשה איתם? מה אני אעשה איתם? אמר, אתם יודעים מה חבר'ה? בואו, למה לבוא ככה? זה לכם כאן, שנקרא טיפול. שאלנו תחת העץ, יש כאן איזה עץ עם צל, בחוץ חם, אין לכם צל טוב. יותר מזה, נשטוף לכם את הרגליים. ורחצו רגליכם. כלומר, אברהם מה עושה? אומר איזה פתרון נפלא. עלה לו איזה פתרון, רעיון אדיר. רחצו רגליכם, וישאלנו תחת העץ. נכון, הוא פתר את כל הבעיה. אם עובדי עבודה זרה, אז אני אדע באבק שברגליים. היו עובדים לאבק שברגליים. אז שטפתי להם את הרגליים. פתרת הבעיה, אין עבודה זרה, נכון? וישאלנו תחת העץ, הם לא יפגעו ממני. לא ראיתי את זה. תראו מה אומרים לאותם מלאכים. וכי בערבים חשדתנו? מה, אתה חושב אותנו לערבים? מה, שעובדים לאבק של רגליהם? מי אומר לו את זה? מלאכים בדמות של הערבים. עכשיו זה מלאך, מה אתה אומר את זה לאברהם? הוא אומר, בדק שבדק, אומר, מה אתה חושב שאנחנו עובדים שמשתחווים לאבק רגליהם? תראו מה אמר לו. כבר יצא ממנו ישמעאל. קיללו אותו שיצא ממנו ישמעאל. אתם מבינים מה זה? לפעמים אתה בא אומר לאדם איזה משהו, אתה רואה איזה אדם שהוא לא כל כך, מה נשמע? ברוך השם, בסדר, אתה כזה מסתכל עליו, והוא יודע שאתה חושב עליו דברים, כן? אתה יודע שאתה חושב עליו דברים. כבר קרה לי מקרה שהייתי בתל אביב, באיזה רחוב שנקרא ויטל, ראיתי אחד שהיה מדבר איתי, סיפרתי לכם את זה, נכון? שהוא דיבר איתי בצורה מסוימת שלא השתמע לשתי פנים, הוא ככה עם היד וכל זה עשה כל מיני תנועות, והייתי בטוח, השם מרחם, לא רוצה לספר את זה, והייתי בטוח שהוא השם מרחם. דיבר איתי בעדינות כזאת, והוא משחק עם הידיים וכל זה. אז הוא אומר, נכון שאתה חושב עליי שאני כזה וכזה? ואני הסתכלתי, אמרתי לו, לא, תשמע, מה אני יכול להגיד לו? כן, חשבתי עליך דווקא, דמיינתי ממש משהו. אמרתי לו, לא, תראה, כאילו אני מנסה כזה שהוא יגיד משהו שיפתור אותי מלענות לו. מה אני אגיד לך? אז הוא אומר לי, אתה יודע שאני מניח תפילין כל יום? ואז אני ככה, רואה בלי כיפה, שתקתי. אתה שאני הולך לשיעור, כל יומיים יש לי שיעור בזה, אתה שאני שומר תורה ומצוות, כמעט תעלפתי. הוא אומר, זה שאני בלי כיפה, סתם אתה חושד באדם. השם ירחם, לך תדע מה. אז הוא אומר, אברהם אבינו, אחת להם את הרגליים, לכאורה חשד בהם. נכון? אז מה אתה רוצה? חשדתי בכם. מה עשיתי? אמרתי לכם משהו? נחסתי לכם את הרגליים, קיבלתי אתכם, שם לכם מתחת לעץ, הכל בסדר, מה אתה רוצה? הוא אומר, כבר יצא ממנו ישמעאל. תראו לכם, אדם מקלל אותך, למה? כי פגעת בו. לפעמים אדם אתה אומר לו, לא קורה לנו מקרים כאלו, שאתה בא, את רואה איזה מישהו שהיא פשוט קרובה אליך, ואת לא חושבת על דברים טובים, ואת עושה לזה פרצוף כזה, היא נפגעת חס ושלום. תראו לכם עד איפה זה מגיע הפגיעה הזאת. עד כדי כך שהגמרא אומרת, תראו מה זה, אמרתי לכם, תראו איזה שאלה נוראית. מדוע אין מצויים תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מבניהם? שואלת הגמרא, למה על פי רוב אתה לא רואה של תלמידי חכמים אין ביניהם תלמידי חכמים? מה היית מצפה? שתלמיד חכם יהיה הבן שלו? מה, עבריין? תלמיד חכם. למה לא?
מפני שקוראים לציבור חמורים. מה הכוונה? אומר התלמידי חכמים, לפעמים אדם עם החוכמה שלו, אדם שלומד תורה, אדם שממש הוא מתגדל בתורה, מבין את העומק של התורה, הוא מדבר עם איזה אדם, בור כזה. למה אתם לא מתגייסים? יאללה, למה אתם לא עושים צבא? אתם טפילים. אתה בא לך להגיד, כאילו, שים את המוח שלו בפירורי עפר, הם גם לא יזוזו ברוח. כאילו, איזה אהבל. כן, אני לא אקרא לו חמור, אבל זה רק בשביל הרעיון. אתה כאילו משתגע, אתה אומר, זה מה שיש לך להגיד? למה אתם לא מתגייסים? זה מה שיש לך להגיד? ואתה פשוט, למה אני אומר את זה? מי שלומד תורה, מי שרואה את העומק של התורה, מי שרואה מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה הנהגת הקדוש ברוך הוא בעולמו, הוא בכלל לא תופס את האדם הזה שבא עוד מעיז לומר לו, למה אתם לא מתגייסים? אתם טפילים. הוא קורא לאדם תמיד חכם, טפיל. הוא יודע מה היחס בינו לבין הטפיל הזה. מי זה הטפיל הזה? הטפיל הזה זה יותר מ1,000 מלכים. זה אחד שלמעלה בשמיים, בשביל הטפיל הזה, מאכילים עשרות אלפי אנשים, לא מאות אלפי אנשים. בשביל הטפיל הזה, לא מפוצצים אוטובוסים בדרך לבת ים מבני ברק. בשביל הטפיל הזה, יש הרבה אנשים שעוברים בדיוק רגע לפני תאונות דרכים והם לא מתים. בשביל הטפיל הזה, הרבה אנשים הולכות ללדת ויש להם איזה חיידק והכל והם לא מתות. בשביל הטפיל הזה. ועוד הרבה, הטפיל הזה הוא משהו רציני, טפלפלון. או, לא טפלפול זה, משהו רציני ענק. הטפיל, הוא קורא לו טפיל. והוא גאון, והוא עכשיו גם מתגאה בזה. מה, טפילים הוא קורא להם. ככה הוא קורא להם, יצור הזה טפיל. אתם מבינים מה זה? אז עכשיו איך אתה יכול להחזיק, איך אתה יכול לתפוס כזה יצור שהוא מעיז, תארו לכם מישהו יקרא לדוגמה סתם לראש הממשלה. זה נודניק אתה. אתה קורא לראש הממשלה, מה אמרת? אדם שמנהיג מדינה שלמה, שר הביטחון, מנהיג את הביטחון של המדינה, יש לו תפקיד רציני נכבד. אתה תקרא לו בטטה, טמבל, איך אתה קורא לאדם דבר כזה? זה לא הבנה בכלל, יבוא איזה עם מארץ אחד, ויגיד לך למה אתה לא מדינה טפיל שכמוך, כן? אז אומר, התלמיד חכם, רוב תלמיד החכם, קשה להם לתפוס, איך אפשר לתפוס יצור כזה, כאילו, מה הוא בכלל? איזה שכל יש לו? אז, הוא לא יודע. מה לא יודע? אתה מתכוון לזה שאמר לו, זה שאמר למה אתה לא עושה צבא? כן. הוא לא יודע כן, נכון, בסדר, אז הוא לא יודע, אבל בעיקרון, פעם זה היה לא יודע. היום זה יודע גם יודע. כיוון שהקדוש ברוך הוא מראה לנו, בטח בדורות האחרונים, מראה לנו עין בעין, בבירור, אין שאלות יותר. פעם אדם היה נקרא תינוק שנשבע. אדם גר באיזה קיבוץ, קוראים לו תינוק שנשבע. היום הרבה פוסקים אומרים אין תינוק שנשבע יותר. פעם תינוק שנשבע, למה אדם היה גר ברוסיה, ואסור לדבר מדת, אסור בכלל להתפלל, לא לעשות ברית מילה. היום כשכל כך התורה מפורסמת, כשאתה רואה את הביטחון, אתה רואה את ההתנהגות שלהם, אתה רואה שבבני ברק אין תחנת משטרה, יש במעבר בין בני ברק לבין רמת גן. אתה רואה את רמת הפשיעה. אתה רואה במעבר מי שיעבור ברמת בית שמש, בשבת קודש, ויראה בן פורת יוסף, אני לא יודע, בטח כמה ביתר, עבור בבני ברק, בירושלים, את רחוב רבי עקיבא. ראיתם את רבי עקיבא בבני ברק? ברוך השם בשבת, רחוב רבי עקיבא. מי שיראה בירושלים, רחובות ירושלים, איך מלאים בנים, ילדים קטנים, תלמודי תורה, לראות בנות של סמינרים, של הכל צניעות ושלווה, שבת שלום, גיד שבס, עוברים אחד ליד השני, מזמן אם זה היה בתל אביב, היו מכות, מהיריות, פיצוצים, מה שאתם רוצים. אבל כאן תראו איזה שקט, אתה רואה איזה יופי, אתה רואה איזה נהדר. כותב מה הגדול והמראה הנהדר שהיה רואה כהן גדול, זה מראה של כהן גדול. אתה רואה איזה רחוב ואיזה שלווה. היית שם ענבל בשבת? לא, בבני ברק לא היית? לך לבני ברק, תראי משהו הולך שם, איזה יופי, איזה... אני שהייתי רק לפני 22 שנה הייתי שם בשבת. אבל פשוט, תבואו לרמת בית שמש, תראו בירושלים. תראו אנשים כולם לבושים, בגדים כמו שהם מלאכים. תראו איזה משפחה הולכת ביחד, לטיול, איזה שלווה, שבת שלום, הכל שקט, שיעורי תורה, זמירות, רק ללכת ומניח לשלום זוכר, לשבת, כאילו שמישהו נולד לתינוק ועושה ברית מילה בימים הקרובים. אתה שומע מבית פתאום, שירים של שבת, כולם שרים ביחד, אתה רואה איזה דבר, אין דבר כזה, שלווה, איזה שירים מפה ושירים מפה. תבואו לרחובות שם ברמת בית שמש, בירושלים. אתה שומע שירי שבת, הלכתי איך קוראים לזה שמה? יש בירושלים איזו שכונה, אני לא זוכר את השם שלה עכשיו. שכונה ממש עתיקה, סתם ביום חול זה היה. שמעתי איך מדברים הילדים, איזה שלווה, איזה...
אתה מבין מה זה? איפה אתה בכלל מחזיק? איזה מקום אתה תופס? מה זה נקרא, מה שנקרא מקום של תורה? לכן אתה לא יכול להבין את הפיל. לכן כתוב, למה מצויים? למה אתה לא מוצא שתלמידי חכמים מולידים תלמידי חכמים? כיוון שהם נענשים. הם נענשים כיוון שהם קוראים לעמי הארצות האלה חמורים. עוד פעם, אני הסברתי למה קשה שלא לקרוא להם כך. למה קשה להבין את המקום שממנו מדברים. אבל זה העונש שמקבלים. למה אין אתם בנים תלמיד חכמים? תלמיד חכם! לומד תורה, קובע עיתים לתורה, מוסר נפשו על התורה, אשתו מוסר נפשו על התורה, והבן שלהם מסכנים לפעמים יוצא מהדרך. הרבה יוצאים לדרך. הרב, מה הגדר של עם הארץ, ואם יש אנשים שכן צריך לגנות אותם? לגנות? מה הכוונה? אני שואלת, אם יש כאלו שכן, יש גבול כמה שאפשר להצדיק את המעשים שלהם. יותר אנשי ציבור, אנשים יותר שעושים דברים נגד. לא הבנתי עוד פעם, סליחה. על מי? את מי אני צריך אני להגיד? אומרת מה הגדר של עם הארץ, כן. ואם יש כן אנשים שהם לכאורה נקראים עם ישראל, אבל אולי הם לא, אני לא יודעת, כאילו שהם כן מתנהגים, כאילו... כולם נקראים עם ישראל, זה פשוט. השבוע ראיתי איזה דבר מדהים, כתוב כל ישראל שם מחכה לעולם הבא. ראיתי פתאום שזה כת של צדיקים, קוראים להם כל ישראל. כן, כל ישראל, זה שם של כת של צדיקים, אני חושב שכולם יש. נורא מאוד. כרגע ראינו שיש כאלה שבטח שאין להם מחכה לעולם הבא. אחד מלבין פני חברו ואחד זה. אז מה זה גדר של עם הארץ? בעיקרון, תמיד חכם, יש לו גדר. אבל, יש לו משהו שרפה משהו? טוב, לא קרה כלום. אז גדר של עם הארץ, עם הארץ בעיקרון נקרא עם הארץ, למה? כי הוא קשור לארץ. האדם שמבין שהעולם הזה הוא העיקר, לכן הוא בונה כאן, כתוב אשר בנו הערים בשמיים, מה הכוונה? הוא בונה כאן, בונה, הוא עושה לו טירות, הוא בטוח שהוא יגור כאן לעולמים, למרות שהוא יודע שכולם מתים. אבל הוא כל הזמן צובר הון, הוא מכין לכאורה, את האריכות הימים שלו כאן. למרות שאותו ימות וכולם מתים בסוף. אבל הוא עם הארץ, הוא כל כך קשור לארץ, שהגמרא אומרת איך דומה פטירת עם הארץ ואיך דומה פטירת תלמיד חכם. כתוב שתלמיד חכם שנפטר דומה כבינה מקסא דחלבא, כבינתה. מה זה בינתה? שערה מכוס חלב. כשהם לוקחים כוס חלב, תזרקו שם שערה בתוך, תוציאו את השערה, אתם רואים שהשערה יוצאת נקייה, יש איזה טיפת חלב, פלופ, גם היא חוזרת חזרה. אבל איך עם הארץ נפטר? רשע, איך הוא נפטר? כתוב שמה כפיתורה בפי ושת. מה זה כפיתורה בפי ושת? כמו שהכבשה, לדוגמה, לפעמים שהיא עוברת בין העצים של הקוצים, אז נתפס שמה מהשערות של הכבשה, מהצמר שלה, ככה מוציאים את הנשמה מהרשע, חלק מהנשמה שלו נשארת בתוך הגוף שלו, או שיש מי שמסביר שהיה פעם איזה מלאך קראו לו סינבד. סינבד היה מלאך מצרי, כן, סינבד הסיילור. סינבד המלאך הזה היה כל כך חכם, שכשהוא היה עובר, הגמרא אומרת במקום שנקרא משולש ברמודה, הגמרא אומרת לפני 2000 שנה, יש מקום בים שמושך הברזלים, כלומר שיש שם מגנטים, כן? אז כתוב שסינבד המלאך היה בונה את הספינה הכל מעץ. עכשיו, אם הוא בונה מעץ, איך הוא עושה שם מסמרים או ברגים? אז הוא לא היה עושה חור, והיה עושה כזה מקל מעץ, כמו מסמר מעץ, והיה מרטיב אותו ודוחף אותו פנימה חזק בכוח, וכשהוא היה מתייבש הוא היה מתנפח והיה מחזיק חזק. עכשיו תראו לכם להוציא כזה מקל מבפנים, קשה, ככה מוציאים את הנשמה מהרשע. הוא צועק, לא רוצה, מושכים את הנשמה עד שהיא נקרעת, ונשאר שם חתיכות בתוך הגוף. זה נקרא הרשע הזה, עם הארץ, למה כל כך קשור לארץ, הוא לא רוצה למות בכלל. תלמיד חכם, ראינו רבי ישמעאל, אומר לו רשב"ג, אומר לו עוד 2 דקות אתה נמצא עם צדיקים, כלומר לא אכפת להם המוות. למות זה לא מעניין אותם, כי הם מבינים זה שמחה בשביל לעבור למקום של שכר. אז אם כן, מה זה עם הארץ? עם הארץ זה אדם שהוא קשור מאוד מאוד לארץ. אף על פי שיש הרבה עמי ארצות, עם הארץ, מי שיראה גמרות מסוימות שמדברות על עמי הארץ, זה דבר שהוא נורא מאוד, אני לא רוצה להגיד את זה, כי מי שלא יקרא את זה לבד לא יבין כמה נורא התייחסות לעמי הארצות. אבל עם הארץ הוא אדם שבעיקרון צריך שהוא גם ידע את המקום שלו, נקרא לזה ברובד החברתי שנקרא מול בני תורה, תלמידי חכמים. אז אם הוא עם הארץ שהוא באמת ארצי, אבל הוא מבין את המקום של תלמידי חכמים ושל מקום של תורה, והוא מכבד את בני תורה, הוא יכול להיות עשיר גדול, יכול להיות שיש לו כסף, הוא נותן להם מקום של תורה, הוא תורם לתלמידי חכמים, הוא גם מכבד תלמידי חכמים. מה? אנחנו בעם ישראל תמיד היה רובד של מה שנקרא רבנים, תלמידי חכמים, אחרי זה היה גם כן את עמי הארצות, ועמי הארצות היו מכבדים את תלמידי חכמים. אבל אם עם הארץ יוצא מהמקום שלו ומהגדר שלו, והוא מבזה תלמיד חכם,
אין שום סיבה להגיד כל ישראל שלהם חלק, ולהגיד שאני אוהב אותו כי הוא עם ישראל. מה פתאום? אדם שמבזה תלמיד חכם, הגמרא אומרת שהוא יצא מתורת עמך, כל העושה מעשה עמך. אבל לבזות תלמיד חכם זה דבר שאין לו תקנה ואין לו מחילה עולמית. למה כתוב נשיכתם נשיכת עקרב? למה? כי הקדוש ברוך הוא תובע את עלבונות תלמיד חכמים. כתוב שתלמיד חכם, כל מי שפוגע בו, חס ושלום, אי אפשר, אין לו מחילה. מי שפוגע תלמיד חכם אין לו מחילה. מלך יכול למחול, גם הוא לא כל כך, אבל תלמיד חכם לא יכול למחול. למה? הוא אומר, אני אמחל לך. הקדוש ברוך הוא לא מוחל, הוא אומר, אני לא רוצה למחול לו. כאן הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה חס ושלום לכאורה, כאילו אכזרי איתו. אסור לפגוע. אז אם הארץ בא ורוצה לבזות תלמידי חכמים, והוא פותח את הפה שלו משמידי חכמים, אנחנו לא יכולים לבוא לעמוד עליו זכות, תגיד, שמע, הוא לא יודע, מה פתאום? קודם כל סתם את הפה שלו. לא רוצה, או שאתה בורח מאותו מקום, או שאתה מוחה. לא מוכן לשמוע ביזיון תלמידי חכמים. אין דבר כזה, לא שום ביזיון תלמידי חכמים. לבוא ולהרוג אותו בשביל זה, אבל בכל אופן, זה שהוא עם הארץ, הוא יכול להיות עם הארץ, ומותר, רבי ישמעאל רבי שמעון, מחלוקת ידועה, מה אדם צריך לעשות? לעסוק בתורה 24 שעות, או גם לעבוד? מחלוקת ידועה. אז הרבה עשו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. כלומר, רוב העם, הם אנשים שעובדים ועמלים, יצא אדם לפעולו, ולעבודתו עד הערב, זה בסדר. אבל, התלמידי חכמים יש להם את המקום שלהם. אז עם הארץ יודע, טוב, אני צריך לעבוד. אבל הוא צריך לדעת מה זה תלמידי חכמים, מה זה תורה, ולהכיר ולהוקיר אותה. אם הוא בא ומבזה את התורה, אין לנו שום צד לכבד אותו. אין לנו שום צד לוותר לו, אין לנו שום צד ללמד על הזכות להגיד, תשמע, הוא לא נורא, הוא לא יודע. הוא לא יודע, כמו שהיא אמרה כאן, אז הוא לא יודע, הוא אומר, תשמע, צריכים להתגייס, חיילים, אולי כדאי שתשתתפו גם אתם, תשמע, או קוראים לשוויון בנטל, זה פשוט מילים מכובסות. אבל אם באמת זה המטרה שהוא רק רוצה להגיד את זה, להציג את עמדתו, זה בסדר, אבל אם הוא בא לבזות תלמידי חכמים, כמו שראיתי הרבה, שהיו מדברים חס ושלום על זצ"ל, הרב עובדיה היו מדברים דברים של נאצה, אז אין לנו שום צד לגונן עליהם. זו השאלה שלך, נכון? אין לנו צד לגונן עליהם. עוד פעם, אנחנו יכולים, דבר ראשון זה לברוח מאותו מקום, כי חס ושלום כתוב, כל מי ששומע לשון הרע גם נענש. אז אני לא יכול לסתום את הפה שלו, וגם לפעמים זה סכנה שאני אבוא ועושה איזו פעולה מסוימת נגדו, הוא יכול לפגוע בי, אז אני בורח מאותו מקום. מקום שאתם שומעים ביזיון תלמידי חכמים, תברחו משם. אתם יודעים שרבי חיים בן עטר פעם אחת, הוא היה מנהגו, אפילו שהוא לא היה אדם עשיר כל כך. היה מנהגו כל יום שישי לקנות בשר לתלמידי חכמים, היה מחלק בשר לתלמידי חכמים. הוא רואה מי צריך, הולך ונותן בשר מחלק. פעם אחת הוא מגיע בערב שישי. כנראה שבקר לא מספיק נשחט. ולא מספיק בקר. ולא מספיק בשר, אבל הוא יודע שיש לו 10 מנות שהוא מחלק לתלמידי חכמים, 20 מנות. והוא לוקח את הכל, נשארה איזה חצי חתיכה קטנה. מי הייתה באותו מעמד? הייתה שם איזה אשת עשיר אחד. באה ואומרת לקצב, מה זה? מה אתה מביא לו? אני רוצה בשבילי. כאילו, איזה אשת עשיר. זה בחוץ לארץ, במרוקו. אז אמר לה, גברת, זה רב, הוא תלמיד החכמים, מה את רוצה? אומרת, מה אכפת לי אלה גם כן? מה היא אומרת? זה לא עכשיו. מי אלה? אוכלי חינם. השם ישמור מה קרה לה. אבל מה רבי חיים בן עטר שמע את זה והלך, כי בכל מה שנקרא, רבי חיים בן עטר קיבל עצמו גלות. אמר, שמעתי ביזיון תלמידי חכמים ולא מחיתי. היה צריך לצעוק על אותה אישה, לבזות אותה. חד ושלום, תגיד אותם לחיים דבר כזה, אוכלי חינם? כתוב שלא, זה כתוב לקח עצמו גלות. הלך וגלה עד לימים שבתוך הגלות שלו קרה איזה מקרה עם סעודה רביעית, נספר בהזדמנות אחרת, אז הוא חזר. אז אם כן נצא שהם שומעים ביזיון תלמידי חכמים, זה אין כאן. אין מה לזה. אז לא לברוח מאותו מקום, ממש לברוח מאש. חס ושלום. חס ושלום. ואם לא, אז ודאי שאין לנו צד לכבד את האנשים האלו. אם אומרים מדברים מבורות כאן, הם לא יודעים מה מדברים, והם לא מבזים, לא קשור, בורות זה בורות, אבל לבזות, מה פתאום למחות? להגיד לו גם תיזהר. כתוב לפני העבר לא תן מכשול, הוא יכול למות מזה. אנחנו רואים רק לבזות, סתם, המלבים פני חברו, אין לו חלק לעולם הבא. ומה האדם שמלבים פני חכם? זה לא שאין לו חלק לעולם הבא, יש לו חלק לגיהנם, זה אין לו תקומה בכלל, חס ושלום. לכן זה גם מצווה להוכיח אותו על פניו, אם הוא שומע. אם הוא לא שומע, לברוח משם מיד. בדרך כלל, אם אי אפשר להוכיח אדם כזה, זה לא אדם, זה בהמה. לא אני אמרתי את זה מעצמי, ואני לא רוכב עכשיו על הגל הזה של לדבר בצורה לא נקייה. הגמרא אומרת, אדם שהוא מתנהג בצורה כזו, שאין לו כבוד תלמידי חכמים, זה לא אדם, הוא איבד את הצלם אנוש שלו, הוא מתנהג במקום אחר לגמרי. אני רוצה להמשיך את הנושא שאמרתי. למה תלמידי חכמים אין להם באים תלמידי חכמים? אחת הסברות הרבה שהיא אומר, למה? כיוון שהם לכאורה לפעמים קוראים לעמי ארצות, מה הם קוראים להם? קוראים להם חמורים. למה? לכאורה הם מבזים את מי? את עמי הארצות. כלומר, גם להם אנחנו לא מצווים לקרוא חמורים, אני לא קורא לכם בשיעורי תורה או בהבנה. אם מבזים, אמרתי פעם מה שאמרתי, אמור. יש ספר שנקרא
ספר עזרא. ספר עזרא. מי כתב את הספר הזה? כתוב, כתב את הספר הזה נחמיה. שואלת הגמרא, למה קוראים לספר הזה עזרא אם כתב אותו נחמיה? נכון? לכאורה. כתוב שאפילו שהעזרא אמר את הדברים, נחמיה כתב אותם ולא נכתב על שם עזרא. עזרא נענש. למה? כי העזרא כתב בספר שלו, תראו מה כתב בספר שלו, אמר רב יוסף סיפר בגנות ראשונים. אמר, והפחות הראשונים אשר לפניי הכבידו על העם. מה הוא אמר? שמע, אלה שהיו לפניי, המנהיגים, קצת יותר מדי תקיפים, הכבידו על העם. חס ושלום מכבוד העזרא. הכבידו על העם. אמר את הדבר הזה, אל תכתוב את השם שלו. הוא לא כתב את הספר הזה, נחמיה כתב את הכל. אתם יודעים איזה נורא? אם מדובר כאן, אתם יודעים מי זה העזרא? העזרא זה אדם שבא מפרס, הביא איתו את כל הגלות, זה נקרא גלות, אז אחרי 70 שנה של גלות ראשונה, הביא אותם לכאן לארץ, עשה את היישוב מחדש, כתב את הספר תורה מחדש, זה נקרא ספר עזרא ונחמיה, הספר של עזרא כתב את הספר תורה מחדש, והקים את הכל, הקים את בית המקדש, הכל הוא עשה, אמר, והראשונים אשר לפניי הכבידו על העם. אמרת את הדבר, אז דיברת על הראשונים, מה אתה מדבר על הראשונים? מה אתה מדבר על אחרים? אתם מבינים עד איפה זה הולך? לדבר על אדם אחר? להוציא מילה, אתם מבינים על מי זה מדובר כאן? יש מסכת קלה. כל, אמר רב נהוראי, מה השעה? 9:05. כל המבייש פני חברו, סוף הוא מתבייש, ולא עוד, אלא שמלאכי חבלה דוחפין אותו, ותורדים אותו מן העולם, ובסוף מרים קלונו לכל באי העולם. חס ושלום, תראו מה זה. איך הלשון? כל המבייש פני חברו. כל מה שאמרתי עד עכשיו, זה מופיע בספר הנפלא הזה. הוא כתב כמה ספרים מאוד מאוד נפלאים בעבודת השם, איך להבין מה זה עבודת השם. והספר הזה שהוא כתב כאן, אני ראיתי את המקורות האלה, מקורות נפלאים, ואני ממש נדהמתי. למה? כי כל מה שהוא כתב כאן, על מי מדובר כאן? מי הזכרתי? הזכרתי את עזרא, הזכרתי את השבטים, את רבן שמעון גמליאל, את רבי ישמעאל כהן גדול. כן? את מי הזכרתי? הזכרתי את חנה, את פנינה. הזכרתי כאן את האבות הראשונים, את אברהם המלאכים. לא הזכרתי את האנשים בבית שמש. לא הזכרתי תנאים לפני 2000 שנה. לא הזכרתי רבנים לפני 600 שנה. ומה אנחנו? כל אלה נענשו בדק שבדק. ההוא רב רחומי, בגלל שפעם אחת איחר ואשתו הורידה דמעה, נפל לבית מדרש. תארו לכם, אברהם אמר למלאכים, רחצו רגליכם ושאלו תחת הארץ, אמרו לו, אתה מחזיק אותנו כזה? תופס אותנו ככה אינדיאנים כאלו, עובדים עבודה זרה? כבר יצא ממנו ישמעאל, קיללו אותו, בום, איזה מכה. מי מדובר כאן? אברהם אבינו. אתם מבינים איזה נורא? אז מה בדור שלנו? מה בדור שלנו? צוחקים על אנשים, מעליבים, כן, מצערים תרבים. מה יעשה אדם כזה, חס ושלום? אתם מבינים איזה מוסר נורא זה? אז עכשיו מובן. מובן למה פרעה, אף על פי שלכאורה מה הוא עושה? הוא עושה שליחות של הקדוש ברוך הוא. לכאורה, איזה טענה של הקדוש ברוך הוא עליו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר, אתה נצטוות מה? נצטוות להחזיק אותם 400 שנה, שזה פחות הזמן, שזה 210 שנים. תעסיק אותם אצלך, תעביד אותם. אתם יודעים שיש איסור שלא תענה. לא תענה, אני חושב שלו עבד, לגמרי אם עכשיו הדוגמה, אדם נתפס בגנבתו. מה עושים לו? הוא הולך ונהיה עבד, נכון? עבד עברי אני מתכוון. אדם גנב, תפסו אותו, אז הוא נהיה עבד עכשיו של האדון. אז האדון מצווה להרבה דברים. כתוב לא תענה אותו, אסור לך לענות אותו. תגיד, עכשיו אתה עבד, אתה גנב, אני אראה לך מה זה. אתה נתן לו עבודה קשה, אסור. עכשיו למה אני אומר את זה? יש לנו עבדים היום? אתם יודעים שגם בעבודה זה אסור. לפעמים אדם לוקח איזה פועל שלו, עובד שלו, לא פועל, עובד שלו, הוא עובד במשרד, היא עובד במשרד, באיזה משרה? תשמע, תקני לי משם, תעשי לי פה, תביא לי שם, תשארי עד 8, היא צריכה לו 5 לצאת. מה, צריכים לסיים איזה דוח, איזה משהו? זה נקרא עינוי. זה נקרא עינוי. אדם כזה חס ושלום עתיד את הדין. אדם מגיע לאיזה סופרמרקט, והמוכרנית שם רוצה למכור משהו בקופה, ובדיוק היא באה לעשן סיגריה, או רוצה לעשות איזה משהו, אבל המשמרת שלה עכשיו, והבן אדם צריך לצאת לשום מקום, ואתה אני עכשיו רוצה הולכת לצאת עכשיו להפסקה. זה לא הזמן של ההפסקה שלה. זה לא הזמן שלה. והיא יוצאת עכשיו. אתם יודעים איזה עינוי דין זה? זה דברים בזמן שלנו. טוב, כל מה שאמרתי עד עכשיו,